מה המצב? שמעו, פתאום אני קלטתי שמלא זמן לא עשיתי מה שנקרא לייב, מה שנקרא חי. לא עשיתי חי מלא זמן. מה שלומכם, מה המצב? אני עובד פה בקדחתנות על איזשהו שיר, שמה שנקרא אני לוחץ בנקודה אחת ויוצא לי בנקודה שנייה, ולאט לאט הוא רוקם, אי אפשר מה שנקרא, אי אפשר להגיד, איך אמר מתי כספי, יש לו ספר כזה, שאומר אי אפשר להגיד לצ'יפס על האש, נו. אי אפשר, פשוט אי אפשר. שיר יש לו קצב משלו, יש לו את העניינים שלו. בכל מקרה, יש פה איזה שני שירים שהם בתחרות, מי יצא לפני מי. אז אני עובד עליהם פה, יושב עליהם, אופה אותם, מבשל אותם טוב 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 על אש קטנה. מקווה שייצא בקרוב, שיר שאני מאוד מאוד רוצה להוציא אותו כבר די הרבה זמן. אני מקווה שהוא יעזור לי מה שנקרא להוציא את עצמו גם מכל העסק הזה, למה מה שנקרא יש עוד שירים, אז מה שנקרא תקדם, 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 תקדם. בכל מקרה, מה רציתי להגיד לכם? יום ראשון אני משתתף בהופעה של נערה שקוראים לה עדן, עדן חנני, מאוד מאוד מרגשת, אני מזמין אותו להופעה שלה בלוונטין, ויכולים להיכנס, אני אתאג אותה, בתיוג של התיגון, ואני גם יעלה שם לנגן איזה שיר שניים, בטח את ציל הטיול ואת אורות חשמל וזרקורים, ואתם מוזמנים לבוא, ואני מאוד מקווה שהשיר הבא יצא, אני מקווה סוף נובמבר, אני בונה עליו. מה שנקרא, אם ירצה השם, ואם תהיה לי רוח גבית, מה שנקרא, למה צריך לפעמים הרבה הרבה סייעתא דשמיא, בשביל שהשיר יצא כמו שאתה רוצה, למה לפעמים יש רעיונות של הרגע האחרון שפתאום, פיק, עושים לך ככה, אז הכל יכול להשתנות. אורייט! אז מה אני אגיד לכם? בסרו דש. וואו, וואו, יש לי בדיחה, אבל נראה לי שאני מה זה מקווה לא להרוס אותה. פעם כל המספרים של הטלפון עשו ערב כיתה. עשו ערב כיתה, הגיע 0, הגיע 1, הגיע פה, כולם הגיעו. ורק מספר 1 לא הגיע. דפקו בדלת, פתאום רואים נקודה. רואים לה, מי את נקודה? אז אומרת לה, לא, אני כוכבית, אבל שמתי ג'ל. אוי! אוי! המבין יבין, מי שלא יבין, אני מקווה ש... מה שנקרא שהכל בסדר. אז זהו, בקרוב אתם מוזמנים עוד פעם גם להיכנס לאתר שלי של היוטיוב ולהירשם בשביל לקבל הודעות, ובכלל תהיו בקשר. אוי.